כולם, הכנו לכם מדריך מצולם שיסביר בדיוק איך להירשם להקרנות דרך האתר שלנו. אם יש צורך, תמיד אפשר לעצור את הסרטון, לחזור אחורה ולהסתכל מחדש. אבל באופן כללי, הסרטון הזה מעודכן לפברואר 2025. במידה והאתר יעבור איזשהו שינוי והגעתם לסרטון הזה לאחר מכן, תפנו לנו במייל ונעביר לכם מדריך מעודכן. נתחיל מלהיכנס לעמוד של הקרנות אונליין. אתם יכולים ללחוץ על ההקרנה שמעניינת אתכם ולהיכנס לעמוד ישירות, או להיכנס ולהתעדכן בסרטים שצפויים לנו עכשיו בחודש פברואר או בחודש מרץ. אז נגיד שאנחנו נרצה להירשם לסרט תקופת מבחן. בואו נארח את אביגיל. ניכנס לעמוד, כאן תוכלו לראות את הטריילר, לקרוא על הסרט, לקרוא על הזמנים שבו הוא יהיה זמין באתר שלנו. כמובן שגם ברגע שנרשמים מגיע מייל לתיבת הדואר, ובתוכו ממש יופיעו כל הפרטים וכל הלינקים שתצטרכו. בלחיצה להרשמה להקרנת הסרט אתם תעברו בעצם ישירות לתחתית העמוד. תמיד אפשר לגלול חזרה למעלה, לקרוא, יש כאן את התקציר והסבר. יש כאן גם כפתור לתמיכה למי שמעוניין לתמוך לפני הצפייה. בעצם כאן אנחנו נזין את הפרטים שלנו. ולאחר שנזין את הפרטים, אנחנו בעצם אמורים, במידה וההרשמה עבדה ועברה בהצלחה, אנחנו אמורים לעבור לעמוד שבו תקבלו בעצם את האישור על ההרשמה. במקביל לעמוד הזה שאליו הגעתם, אני אגיד שאתם מקבלים את המייל עם הפרטים, ובנוסף, אם נרשמתם כמה שבועות לפני ההקרנה ולא באותו היום, אתם תקבלו מייל תזכורת ביום ההקרנה, אז אין צורך לדאוג, וכמובן אפשר להוסיף את הלוז ליומן של גוגל. אז באמת לא חסרות דרכים להתעדכן על מועד ההקרנה, ויש לנו תזכורות בכל הרשתות. אז זה בגדול העמוד אליו תגיעו. יש כאן גם את כל הפרטים הטכניים, איך בעצם הכל עובד, איך להיערך להקרנה. אם אתם רוצים להתחבר לטלוויזיה, אז גם כדאי לבדוק את זה מראש, אבל זה בגדול איך שאנחנו נרשמים. עכשיו, אני אדגים לכם, כשנרשמים לסרט שכבר נמצא וזמין כעת, למשל הקרב האחרון של פפה שכרגע זמין באתר שלנו, אז אתם למעשה תעברו ישירות לעמוד הסרט, אתם מדלגים על עמוד תודה, כי בעצם אנחנו מבינים שאין לכם צורך בהרשמה ואתם עוברים ישירות לעמוד הסרט. בקיצור, בבקשה. אז בשונה ממקודם, הפעם עברתם ישירות לעמוד, אתם עדיין תקבלו מייל, ובתוך המייל יחכו לכם כל הפרטים, הקלטת המפגש, אבל תעברו ישירות לעמוד הצפייה. מתחת לסרט עצמו תוכלו לראות את המפגש עם היוצרים, ואת כפתור התמיכה הישיר של כל עמוד. בעצם אנחנו מפרידים בין העמודים, ואתם תומכים באופן ישיר בסרט שבו אתם בוחרים. יש לכם כאן גם במידה וקיימת האופציה לצפות עם כתוביות באנגלית, אז ניתן ללחוץ כאן ולעבור ישירות לעמוד. יכולים לראות פה. אז אם יש מישהו שתרצו להעביר אליו, חשוב לציין שאם אתם רוצים להפיץ את ההקרנות שלנו, אנחנו נודה לכם מקרב לב שתפיצו את עמוד ההרשמה ולא את עמוד הסרט. בעצם תאפשרו לאנשים להגיע קודם כל לעמוד שבו הם נחשפים לכל המידע על הסרט, שהם משאירים את הפרטים למטה, הם יקבלו את המייל המסודר ואת כל המידע. זה חשוב לנו שהם יעברו את כל התהליך ולא יגיעו ישירות לעמוד הסרט, כי ככה בעצם הם בדיוק כמוכם יבינו איך הכל עובד. מקווה שהצלחתי לעזור, וכמובן שבמידת הצורך תמיד ניתן לפנות אלינו במייל. אז שיהיה בהצלחה ושיהיה שבוע טוב.